מה קורה? מה העניינים? טוב, מקווה שכולם בטוב. יאללה, עוד סרטון פה לרשת היוטיוב שלנו. אז אני הולך לדבר איתכם עכשיו, אני הולך לעשות את זה קצר, קולע, זה לא הולך לעלות מעל 10 דקות. אז תקשיבו לזה טוב וזה מאוד מאוד חשוב. כל מי שסוחר כמו שאני סוחר, סוחר בדרך שלי, איך שאני חושב ופועל ומתנהג ומסתכל על הדברים. עין מקצועית מאוד תסתכל כרגע על הגרף ותזהה את מה שאני הולך לדבר עכשיו, אבל חשוב לי שתבינו. יש פה חוקיות בשוק, בסדר? דיברנו על זה שבוע שעבר בקהילה, ו-90% מהאנשים לקחו פה גם את העסקאות, באמת כיף גדול. אבל יש פה חוקיות בשוק שחוזרת על עצמה שוב ושוב ושוב ושוב, וכשאני מתבונן, ואני הולך עכשיו לפרק איתכם את זה ביחד ולעשות את זה מאוד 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 פשוט, כשאני מתבונן כרגע על החוקיות, אני מחוק פה את כל הסימונים שאנחנו רואים, אני מבין שאני תמיד רוצה להצטרף לצד שהוא הצד השולט. וכרגע הצד השולט הוא הקונה. חד משמעית, גם כשאני רואה פה את הניר הגדול הזה של המוכרים שקיבלנו שבוע שעבר, זה מחזק אותי דווקא. מה זה אומר? זה נר שמה עושה? הוא מוציא פה את כל הלונגיסטים. כל מי שבלונג מוציא. מי שעובד ממדים קטנים, יש לו פה אזור, פה אזור, פה אזור, הוא ממוסס אותו. ואז לאן המחיר מגיע? לרוב. לרוב המחיר מגיע לאזור עניין שהוא מגיע מממד שהוא ממד גדול. נכון? נכון. ראינו את זה, קיבלנו, המחיר מגיע לאזור, מקבל פה את הברקס. מה הזהב הרבה פעמים אוהב לעשות? הוא אוהב לנזול עוד קצת מטה. מה זה אומר לנזול עוד קצת מטה? זה אומר שהוא אוהב לנער, ואז לאן הוא נכנס? הוא נכנס פה לאזור שהוא אזור בממד קטן יותר. ממש רואים את זה בממד זמן שהוא ממד זמן יומי, בסדר? ממד זמן גדול. וכשאני ארד לממד זמן 4 שעות, אני ארצה רגע, אני אמקד פה את הדימנט שלי. מושלם, זה הדימנט. יופי, ובממד זמן 4 שעות מה אני יכול לראות בבירור? אני יכול לראות בבירור שיש לי פה מחירות שמחירות קצה, מפה קיבלתי קצה של דווח, ופה קיבלתי את האזור העליון, נכון? קיבלתי את האזור הזה. ברגע שקיבלתי את הקצה של הדווח, קיבלנו פה דחף, זה הסלינג קליימינג, זה אוטומטיק רלי, יוצא החוצה, נכנס פה לתוך הדימנד, מנער פה מלמטה, אני יורד עוד ממד זמן, שיהיה לכם יותר ברור. מנער מלמטה, בואו נסדר את זה. פיקס. מנער מלמטה, נכנס חזרה לתוך הדווח. חזרה, פה קיבלתי את הספרינג שלי, חזרה פנימה לתוך הדווח, קיבלתי פה טסט, הרבה סוחרים מאוד מהר מצטרפים פה בטסט הזה, אני לא. אני ממתין שהטסט ייצר לי גבוה חדש, ואותו הגבוה החדש ייצר לי מה? אזור ביקוש. ואז הנקלס נכנס על הטסט. הנקלס נכנס על האזור ביקוש ולא על הטסט, ואז זה מגדיל לי את הוודאות. מפה, מבחינתי, זו הייתה עסקה ביום שני בלילה. רביעי. באיזה יום זה? אני לא זוכר. אני חושב פה זה היה שני בלילה. הנה יום שני. אז פה זה היה ברביעי. גם כאן, עסקה עד לאזור הסופליי. רגע, הופה. עד לאזור הסופליי. מאזור הסופליי, אזור ההיצע, קיבלתי פה. ממש הוא מכבד את הריינג'. ממש מכבד את הריינג' בצורה יפה. קיבלנו פה את הברקס. אני לא אוהב לקחת עסקאות מן הסוג הזה, אבל כנזכר שהיא נגד המומנט, היא תואמת את האסטרטגיה. זה ממש בסדר גמור. אני לא אוהב, כי אני אוהב להצטרף למומנט הראשי. פה קיבלתי את העסקה הראשונה שלי, קיבלנו פה את 1-3. מושלם, כיף גדול. יפה. עכשיו, עזבו את העסקה, עזבו את הכסף, ההבנה היא החוקיות. החוקיות שאחרי הספרינג, בסדר, לרוב אני ארצה לראות שהמחיר נכנס פנימה, טסט והמשכיות. עכשיו, לרוב אחרי ספרינג, ההמשכיות אני רוצה לראות אותה כבר יוצאת ומה שנקרא ממריאה החוצה מחוץ לדווח. אבל פה ממש אפשר לראות שהמחיר עוד פעם חוזר, ושימו לב לאן הוא חוזר, ושוב פעם אותו הדבר. לאזור ביקוש. אזור ביקוש ששומר על הדווח שלי. המחיר נכנס פנימה, גם קיבלנו פה אישור, לימיט מרקט, כל אחד והטקטיקה שלו, לא נכנס לזה עכשיו. יוצא החוצה בעוצמה, זז על הצד, ממשיך לצאת החוצה, מקבל גבוה חדש, וממש אפשר לראות בבירור שאני מקבל פה עוד אזור ביקוש. נכון, לא סקסי, נכון, לא וואו, נכון, אבל אזור ביקוש.
וזה מחזק לי שמה הוא עושה לי? דוחף יוצא החוצה, עושה לי טסט על חלקו העליון של הדווח, ונכנס פה לתוך אזור הביקוש שלי, ומפה אני רוצה לראות יציאה לדרך. גם כאן, כל העסקאות האלו לקחנו בקבוצה, עסקה באמת על הכיפק, כל העסקאות האלו, ממש חוקיות שחוזרת על עצמה, באמת, אם אנחנו פועלים פה לפי החוקיות, אשכרה אין פה סטופ אחד, אין פה סטופ אחד. בום, קיבלנו פה את העסקה, מושלם, לא הספקתי להצטרף, שימו לב מה קיבלתי, אותו דחף שקיבלתי באזור הזה, הופך להיות אזור ביקוש. זה מדהים, זה ממש זמן שעתי. שימו לב, לא צריך ממדים קטנים, לא צריך 5 דקתי, לא צריך רבע שעה. שבו על השעתי, תראו איזה עסקה. תראו איזה עסקה. וזה בדיוק להבין את החוקיות של הדבר הזה, שאחרי הספרינג, ותמיד תמיד תמיד צריך להבין, שיהיה לנו שתי אזורים שבהם הכי הרבה ודאות לקחת עסקה, שזה אחד זה האזור הזה, ממש באזור של קצה הדווח סלש אחרי הספרינג, 2 זה ביציאה לדרך. וברגע שאני זיהיתי את האזורים האלו, מאוד קל ונוח יהיה לי לפעול. ובנוסף תראו שהמחיר מה עושה, דוחף יוצא החוצה, נשען עוד פעם, הוא נשען פה על הדווח, על הקצה העליון של הדווח, ואז עוד פעם הוא עושה לי עוד פעם טסט, ומפה הוא יוצא פתאום למהלך, נכנסים קונים, יוצר לי גבוה חדש, ומבחינתי כרגע כל ירידה היא לצורך עלייה. כל ירידה היא לצורך עלייה, יש לי פה את האזור הזה. כיף גדול. זה בזהב. קצר, קולע, מקווה שלמדתם. אני יודע שזה חומר שהוא קצת מתקדם, בסדר? זה רלוונטי לסוחרים שהם קצת יותר מתקדמים. קחו את זה, נסו להבין את החוקיות של זה, בסדר? נסו להבין את החוקיות של זה פעם אחר פעם, וניפגש בסרטון הבא, בסרטון הסבר הבא, על החוקיות הבאה שתהיה לנו. שיהיה לכם שבוע מסחר מוצלח, אוהב אתכם ברמות, וצ'או צ'או.